טעות, מסתבר שהשוויצרים לא כל כך אנשי עסקים ממולחים, או לפחות אותה בחורה. באחד הימים בחרנו באלפים לנסוע לאיזה רחבל ולאכול ארוחת צהריים על נוף מאוד מאוד יפה של כל סנט מוריץ. בעודנו מגיעים כקבוצה 22 אנשים והתיישבנו במסעדה, התחלנו לבחור מהתפריט ואנחנו באים ואומרים לגבר, תשמעי, אנחנו נשמח לקחת נקניקיה. היא אומרת, רגע, אין לי אוכל בשביל כולכם. אמרנו, מה זאת אומרת? היא אומרת, אם כולכם תבחרו את הכל אותו דבר או תרצו דברים דומים, לא בטוח שיש לנו הכל אותו דבר בשבילכם. באותו רגע כמה חברים קיבלו החלטה לקום וללכת, כי לא מתאים לנו לאכול במסעדה שאין מספיק אוכל. למעשה יכול להיות שסך הכל היו לו 18 נקניקיות במקום 22 לכל הקבוצה. גם הסיכוי שכולם היו מזמינים אותו דבר או בדיוק את אותו סוג מרק גולש. אבל מה שכן היא הייתה צריכה להגיד, היא הייתה צריכה להגיד, תשמעו, בואו אני אגיד לכם מה יש לי במטבח, או תנו לי רגע לבדוק, ואז אני אגיד לכם כמה מזה אתם יכולים להזמין. יכול להיות שבכלל לא הייתה בעיה. ברגע שהיא אמרה, תשמעו, יכול להיות שלא יהיה לי אוכל לכולכם, מי נראה לכם היה נשאר במסעדה? הרי מתוך 22 איש, אם אחד לא יאכל, אנחנו נרגיש לא בנוח. אז במקום להגיד מה אין לכם, תמיד תגידו רק מה יש לכם. זה בדיוק כמו לנהל מלאי בחנות נעליים. אתה לא מדליק מישהו על מוצר שאין לך במלאי, אלא אתה תמיד צריך לדבר על מה שכן יש לך במידה שלו, בצבע שלו. אז הטעות היא, אל תגידו מה אין לכם, תמיד תגידו מה יש לכם. אנחנו אכלנו כבר במסעדה אחרת ושארנו סכום מאוד גדול, כ-22 איש. חבל. חברים, שיהיה יום טוב, נתראה בטיפ הבא. ביי.